מאז אוקטובר אני משרתת במילואים ביחידת שלדג. אני חיה את המלחמה בכל הרבדים. ההתפנות מהצפון, המילואים האינטנסיביים, ויותר מהכל, האובדן הנורא של חברים קרובים ואהובים. אני לא מפסיקה לשאול את עצמי, איך אני מיישבת את הסתירה שקיימת לי בתקופה הזאת? כשאני נעה בין המילואים למחאות, כשאני משרתת את המדינה שכל כך חשובה לי, אבל תחת ממשלה שאני לא סומכת עליה. ממשלה שמרסקת אותנו מבפנים. איך יכול להיות שעברה חצי שנה והם עדיין לא החזירו את החטופים? משטרת בן גביר משתמשת באלימות כלפי משפחות חטופים. אני יודעת כמה קשה לדמיין עתיד אחר פה, אבל זה העתיד שלנו, ואנחנו חייבים לבנות פה משהו אחר. ליצור מציאות עם ביטחון פיזי וכלכלי ולהצמיח הנהגה שראויה לנו. אין לנו את הפריבילגיה לחשוב שזה יקרה.